חיילים שחשודים בביצוע עבירה כלשהי, מעבירות סמים, מין או אלימות, ועד היעדרות משירות או עבירות נשק, לעתים מועמדים לדין בבית דין צבאי. מערכת המשפט הצבאית היא מערכת משפט נפרדת ממערכת המשפט האזרחית. במקרים מסוימים יש חשיבות רבה לחייל הנשפט בבתי הדין הצבאיים לזכור את שירותיו של עורך דין לענייני צבא שמכיר היטב את מערכת המשפט הצבאי. בדיוק על כך נדבר היום עם עורך הדין אביעד רייפר, עורך דין צבאי ופלילי. שלום עורך הדין רייפר, ברוך הבא לאולפננו. תודה רבה. מתי בעצם חייל זקוק לעורך דין? למעשה חייל פוגש במערכת הצבאית כבר מיותו בתקופת התיכון, כשהוא נקרא לעשות מיון לצה"ל, מה שנקרא צו ראשון, שני. כבר אז לפעמים כאלה שלא משתפים פעולה מקבלים התראות ואיומים שמדליקים להם נורות אדומות לפנות לעזרת עורך דין. המקרים הקלאסיים הרבים זה בייצוג בבתי דין או בשלבים שקודמים לבתי דין, בחקירת משטרה צבאית חוקרת, טרם העמדה לדין בבתי דין או בפתיחות חקירה. שזה בעצם די דומה לאדם אזרח מן השורה, נכון? בכל מה ששור לעניין הפלילי בעבירות פליליות שנחקרות, זה די מקביל, די דומה, למעט ניואנסים קטנים כמו המוטיבציה המדהימה שיש לחוקרים הצעירים, שגם הם חיילים לחקור ולפענח לטובתם אירועים שנתפסים כאירועים פליליים. והשונה העיקרי הוא בכל מה ששור לעבירות, שהן עבירות מן המשמעת, לא עבירות פליליות, עבירות משמעת, עריקות, מפקדות. שימוש בנשק צבאי וכו'. ואני מבין שלחיילים יש חובות שאין אותם לאזרחים, אם תוכל טיפה לפרט על כך? אני פוגש חיילים בבקלת צבאיים מיומם הראשון בצבא, בגלל שהתכוונו למיין אותם ליחידה שונה מהיחידה שהם רצו להיות בה. ומפה ועד לתוך השירות, יום-יום, שעה-שעה, אפשר לפגוש סיטואציות שייחודיות למעסיק הזה שנקרא צבא. כשעובד באזרחות לא ממלא אחר הוראות המעסיק שלו, אז יש סנקציות אזרחיות. חייל יכול למצוא את עצמו בבית דין צבאי ושפוט לתקופות של מאסר בכלא צבאי. מהניסיון שלך, מהמפגשים שערכת עם חיילים, איזה טעויות חיילים יכולים לעשות, כאלה שיכולות להפליל אותם? רוב הטעויות של נחקרים בחקירות שכאלה זה שהם באיזשהו שלב, אם מבעלה, או אם מרצון להיות נחמד אל החוקר, או אם מהפחד מהלא נודע, הם מודים, משתפים פעולה, הם מפלילים את עצמם, מה שבאזרחות פחות, הרבה פחות קורה. מפלילים את עצמם, בצבא אתה חייב לתת, למשל, בעבירות סמים, בחשד לעבירות סמים, בדיקת שתן, שזו פקודה, ואם אתה לא נותן, אז זה בפני עצמו מספיק כדי להגיש נגדך כתב אישום בבית דין צבאי. באזרחות אין את הדבר, אז באזרחות יש לנחקר זכות לא להפליל את עצמו, ואם אתה חושש שמתן בדיקת שתן יכולה להפליל אותך, אז אתה לא נותן ולא קורה עם זה כלום. חייל נקלע לאיזושהי סיטואציה שבה הוא יודע שהוא צריך עורך דין, מה הדבר הראשון מבחינתך שהוא צריך לעשות? אל תעשה דבר עד שאתה פוגש עורך דין. העורך דין ייתן לך את הזכויות שלך. לפעמים השוטרים מספרים לך, השוטרים הצבאיים, שהם מעניקים לך את הזכויות שלך, והם מקרים לך את החובה שלהם להקריא לך את הזכויות שלך. אבל לא תמיד הם נוהגים ומקפידים על אותם זכויות ואותם תנאים. הרבה פעמים לצד הזכויות והתנאים הם דואגים להפחיד אותך ולגרום לך למוטיבציה לשתף פעולה ולספר לך סיפורים שלא משנה מה יצא בחקירה שלך, אם אתה תפליל עוד כמה, אז הכל יהיה בסדר. ובסופו של דבר, ההזיה הזאת מובילה לכתב אישום נגדך ונגד החברים הטובים שלך, שזה קורה המון. הרבה חיילים מפלילים את החברים הטובים שלהם מתוך קלות דעת, מתוך פחד, מתוך זה שהם לא יכירו מספיק את הזכויות שלהם. ומיהרו לשתף פעולה בחקירה, זה לא דבר שאסור לחכות שיבוא עורך דין וידבר איתך. לא רק בטלפונים, לפעמים יש את האופציות לעשות זה טלפונית. כשאתה לוקח עורך דין מהמגזר הפרטי, שהוא מייצג בהליכים צבאיים, והוא מכיר את העבודה, והוא יודע את החובה המקצועית והאתית, ומבחינת נתינת השירות ללקוח שלו, הוא ירוץ אליך איפה שאתה לא נמצא, והוא יבוא, יחבק אותך, ייתן לך מילה חמה, יחזק אותך מאוד, וייתן לך את ההנחיות שהוא צריך לתת לך על מנת, במסגרת החוק, לפעול כפי שמותר לך לפעול, ולא להפליל את עצמך. עורך הדין אביעד רייפר, תודה רבה לך על הדברים הבאמת מאוד חשובים הללו, ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו. להתראות.